אתה יודע, פותח את הבית כנסת, מתיישב עצבני, פתח אליהו, יאללה, תתחיל, כועס. אתה מעריך 2 דקות? נו, רבי חנניה. מי יכול להתעסק איתו? זה לך תעשה איתו משא ומתן שם עם הערבים ובשנייה. זה העיראקים של פעם, סבא שלי שעליו השלום, ב-94 אתה לא יכול עליו, עיראקי ככה. אבל תחשוב, זה עיראקים של בבל. אומר בן איש חי 50 שנה אני אף בדין, לא היה לי גירושים אחד על השולחן. 50 שנה לא היה גירושים בבבל. פה כל 2-3 זוגות מתגרשים לך. מתגרשים, למה? אני אוהב אותה. אתה מתחתן כי אתה אוהב אותה? אתה בבעיה חמורה. כי מתישהו אהבה נגמרת. ואז אתה מתחיל לחיות עם הבן אדם. מה לעשות? גם אוטו חדש, אהבנו אותו, היום הוא 2014, זה כבר 10 שנים, 11 שנה על הכביש. מה לעשות? כן, אנשים שזנים בחוץ. תגיד, אתה רוצה להגיד לי שאשתך לקחת אותה בת 20 שתהיה בריאה, היום היא בת 36, אחרי 5 לידות. עכשיו אתה ממשיך להסתכל כמו בן 20, אתה רוצה להיות שבע מאשתך בחלום בלילה. לכן אנחנו אומרים לחתן בחופה, מצא או מוצא, 2 משפטים. מוצא אני את האישה אמר ממוות. שלמה המלך אומר, מוצא אני את האישה מרה ממוות. זה הכי גרוע בעולם, זה אישה. שלמה המלך אומר באותו מקום, במקום אחר, אומר, מצא אישה מצא טוב, תחליט, טוב או רע. מוות, מר ממוות, שמה מוות או טוב. אומר שלמה המלך, זה תלוי בפסוק. אם מצא אישה, אני התחתנתי, יש לי אישה, ברוך השם, איזו אישה טובה, איזו צדיקה, השם גלגל את כל העולם בשביל שני וניפגש, ככה כתוב. כתוב, מיצירת הוולד 40 יום לפני, כבר קוראים לך מי תהיה אשתך, אין טעויות לפני המקום. אז אני שמח, מצאתי. מצא אישה? מצא טוב. אבל אם מוצא, מה אתה אומר, הייתי צריך להתחתן עם האי, הלאה, תאמין, עשיתי טעות, התפשרתי, ראית איך מיהרתי, ראית איך הייתי צריכה להתחתן, איך אחד אמר לי, טעיתי באחות. עם החיות, הייתי באחות, הייתי צריך להתחתן עם הקטנה, עם הגדולה. זה לא נכון. זה מה שנקרא מוצא, אז זה מוצא מהמוות. מי שתמיד מוצא, מחפש בחוץ, צריך לדעת שאישה בבית, גבר בבית, זה כמו ים סוף. ים סוף היה דבר טוב או רע, קריאת ים סוף? טוב או רע? טוב. תלוי למי. הנה הראשון שענה תשובה נכונה. מה זה תלוי למי? אם תשאל את המצרים, יום אבל לאומי. תשאל את היהודים, יום חג. זאת אומרת שאתה רואה אישה של חבר שהיא גן עדן. תדע לך שיכול להיות שבשבילך היא הייתה ים סוף למצרים. היא לא מתאימה לך. ובשבילו ים סוף ליהודים. אותו דבר אשתך בבית. אל תחפש בחוץ. בחוץ ודאי לא יותר תומץ לך. איך אני יודע? כי זה מה ששמו לך בבית. אם הרופא שם לך תרופה כזאת, אבל תראה לו יש תרופה יותר גדולה משלי. בסדר, אבל יש לו גם מחלה יותר גדולה משלך. לכן הוא צריך תרופה כזאת. אתה יש לך תיקון מסוים, שמו לך אישה מסוימת. את הטונציה של אשתך בבית קובעים לך עוד לפני שנולדת. את הפרצופים שלה קובעים לך עוד לפני שנולדת. את הבעיות בבעל קובעים לאישה עוד לפני שהיא נולדה, אז זה בא לתקן אותה, היא בא לתקן אותו. לכן האריזל אומר, גבר ואישה בבית זה מראה. בעיקר האישה לגבר. עזר כנגדו, מה אתה עושה עם השם יתברך? כך אשתך בבית. לכן יום שאתה בדמיונות, קיבלת בבית דמיונות. יום שאתה בקדושה, קיבלת בבית נוחות. זה טבע העולם. לכן אנחנו צריכים לזכור שהיא עבודת השם, זה הכי גדולה, זה הבית. לכן אומרת הגמרא בחגיגה, בשעה שנפטר אדם מן העולם, קירות ביתו מעידים. למה קירות ביתו? בוא'נה, קירות בית הכנסת יותר משתלם. נכון? יותר משתלם. לא, קירות בית כנסת זה לא חוכמה. עלית מפטיר, קנית ברוך השם לאו פתיחת אחד, עזרת סדר את השיעור. זה בבית כנסת, אם לא תהיה בן אדם, השם ישמור. בבית כנסת היית מלאך, בבית מלאך הבלה, זה החוכמה האמיתית. לראות מה אתה בבית, לראות אותך כמו איזה אחת, בעלה כבר לא יכול לסבול אותה. אמר תעשי טובה, חבל הצלה האחרון, יש איזה שיעור תורה של איזה רב, ימי שלישי פתחו, לכי תעשי שיעור תורה אחד של שלום בית. היא באה לפה, התחזקה ברוך השם, אחר לבעלה חזרה אליו בבית, אמר לו בעלי היקר, תדע לך, אני הבנתי את הטעות שלי, זהו נגמר. חלס, אין יותר את הדברים האלה. באמת, ברוך השם, קם בבוקר, נס קפה עד המיטה, 6:45, אמר לו, לא יכול לפני התפילה. לא נורא, תאכל, אני אחזור. חזר, לא מאמין. ברוך השם, ביצה קושקשת, שקשוקות, תבחר כמו במלון, איזה סוגי ביצה אתה רוצה, שמה לו לשתות, שמה לו לאכול. אכל יום, יומיים, 3, 4, היה מפחד לפתוח את הפה, לשאול מה קרה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. לא להעיר את המתים, מצד שני, מסקרן אותו. בוא'נה, מה הרב הגאון הזה? אני שם לו בוס על הראש, איזה רב צדיק, תראה איזה עבודה עשה. אז אמר לך איזה שבועיים כשבבית הכל כזה, אתה יודע, פרחים ולבבות, אמר לי, אשתי היקרה, נשמה שלי, איך ככה השתנית לי? איזה מתנה? איזו מתנה ענקית? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, הרב שם אמר הרבה דברים, אבל דבר אחד נגע לו יותר מהכל. למה? מה הוא אמר? אמר לו, תדע לך, הרב הסביר לנו מהגמרא, שאדם שיש לו בבית אישה קשה,
יזכה בטוח לגן עדן. אני לך גן עדן לא ייתן בחיים. אני גן עדן לך לא ייתן צדיק. אתה ממני לא תצא מובך. אז הוא הבין בכלל מה המטרה מלכתחילה של כל הסיפור. לכן אדם צריך לדעת קירות ביתו, קירות ביתו. לכן העדות היחידה על יהודי זאת אשתו. כמה אנשים אני מכיר, אם היית אומר לי תתמחר אותו, הייתי 10 מ-10. פתאום אתה מדבר עם אשתו פעם אחת שלום בית, אתה מגלה, בוא נשב. תנזים, אתה לא מאמין איזה בן אדם. ואם זה דיבורים, הנה עכשיו התפרק לי איזה משהו, איזה זוג. פרקו חתונה, למה? הבן אדם לא יודע להתנהג. מה זה לא יודע להתנהג? זורק מילים, קצר בדיבור, מנתק טלפונים, עכשיו מתעסק בדברים אחרים, עם הבחורה עם פלאפון. היא שאלה אותי דעת תורה, היא לומדת אצל אשתי, אמרתי לה ודאי, דבר כזה לברוח, לא להתחתן בכלל. לא, אני אשתנה, תשתנה, מחת אחרת. כמו אמרתי לכם, זה אחד רצה להתחתן. אז ישב בשידוך, בגישה שלישית, הוא אומר, שמע, לא אני נעים לך להגיד עד עכשיו, אבל עדיין יש לי ידידי מפעם. אז אני לא יודעת איך תקבל את זה. הוא אומר, לא מפריע לי. לא מפריע לך? אני לא מאמינה, איזה הקלה. איזה הקלה, שזה אחד אני לא יכול לוותר עליו, הוא באמת מגיל צעיר, אני מדברת איתו, זה קשה לי מאוד לוותר עליו. אבל תראי, אנחנו כבר באווירה של התוודות, ואני רואה שאתה מכיל. אני גם קשה לי את האמת עם אירועים, אני יודעת שאתה רק אירועים מופרדים. אני גם מעורבים, אני עדיין הולכת. זה בסדר, הוא אומר לך את האמת, לא מפריע לי. לא מפריע לך? ברוך השם, ברוך השם. הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. תראה עוד איזה משהו קטן, אגיד לך את האמת גם. אני בעזרת השם בעתיד, אני לא יודעת, כן כיסוי ראש, לא כיסוי ראש. אני מאוד מתלבטת. רציתי לדעת, אם מקרה ואני אחליט שקשה לי, ואני לא... אתה בסדר אם זה אומר לי, את האמת לא יפריע לי. היא שמעה את זה, יצא מהפגישה בעננים. התקשר לשטחן, אמר לו, תגיד לו שמעכשיו, בעזרת השם, מתי יביא את הבת? אני אומרת, מעכשיו כן. התקשר אליו, לא, תגיד לי, בוא נהיה פשרן, מה זה? היא אמרה, אתה היית מוכן ידידים, אירועים מעורבים, בלי כיסוי ראש, לא מפריע לך? הוא אומר לו, לא, נשבע לך, לא מפריע לי, שלבעלה יפריע לי, זה לא מפריע. שלבעלה יפריע, מי שהתחתן איתה, מסכן, שיפריע לו, לי לא מפריע. למה אני לא רואה אותו יותר? רק חבל לבזבז את הזמן להגיד לה את זה. זה אנשים שעובדים חלק, די, ימין השמאלה. אז נכון, בבית לא מנחיתים הוראות, בבית זה לא חמל בצה"ל, שמורידים הוראות מלמעלה. זה לא עובד ככה. דברים שאתה לא תביא אותם בכיף, אתה תמסכן את אשתך, אחד חוזר בתשובה, לקח את אשתו בת ערובה. למה? הוא לא יודע לתמחר נכון את הדת. הוא מאוד כעסן. היא מסכנה, רואה איזה מסכנה, רואה איזה סדרה טורקית, הוא עובר לידה, ביטול תירה, עובר על ידה מסכנה, רואה אותה בשבת אוכלת, זה בורר, מה את עושה? זה לא עבד נכון. לא הסבירו לו נכון איך עובדים עם אישה בבית שהיא לא חוזרת או הפוך. לפעמים אישה חוזרת בתשובה, כל יום עודף תחם בעלה עם ספר דברים. תקרא. אתה לא יודע מה הרב פתאום אומר, תקרא. אומר לו, תשחררי אותי, אני רוצה למצוא את ההבדלים במשקל שלו. רגע, אני כבר על 8 שבועיים, אני לא מצליח למצוא את העשירי, הם מתחילים להחביא אותו. אתה יודע, הוא מסופק, יש לו קושיות, למה? הוא מתפלפל איתך על איזה קושייה של הרב פנגר בעלון של הידברות. הוא אז בא לו פתאום, תשמע, שמעתי שיש עניין לעיין בגמרא. איפה באת עליו? אז אחת באה לרב שח, אמר לו הרב, הוא היה מומחה ברמב"ם. היא אמר לו, הרב, יש לי שאלה, 2 ראשי קולים לא פתרו לי את השאלה הזאת. הוא אומר לנו, מה השאלה? יש שאלה רמב"ם בהלכות טהרה. הוא אומר לה, רגע, תעשי לי טובה, גם יש קושייה, הרגה אותי. אמר לנו, תגידי שעושים עוגה בתנור. אני שם את השמרים לפני הקמח, עם הקמח, אני לא הבנתי גם מה זה משנה אף סוכר או סוכר. זה לא סוכר. היא מסתכלת עליו, אומרת לו, הרב, מה לך ולעוגות? אמר לה, מה לך ולרמב"ם? אישה תפקידה הבית היהודי. אישה מפחדת, נשים מפחדות. אמר לה, עקרת בית? אני עקרת בית, מה פתאום? אני אשת קריירה. איך אמר, היום בכל ליל, אני אומר לך, תקשיב טוב שחר, נקראתי מצחוק איזה 5 דקות, לא מבינו למה אני צוחק. למה? הרב יורם כתב, יש היום נשים שבזכותם הילדים שלהם יהיו ילדי מפתח. אז אחת אמרה לרב יורם, מה זאת אומרת? שילד אחד פה, ילד אחד שם? אמר להם, לא, לכל אחד יש מפתח משוכפל, כנס לבית, חמם במיקרו את האוכל, תכניס במקרר, תוציא מפה, זה נקרא ילדי מפתח. לא יודעת מה זה לקבל ילד. ולא יודעת מה זה לתת לילד, לא, מסכנה, לפעמים עובדת, זה, אבל ברעיון היא קשורה בילדים. אוכל חם, בית חם, נשים מפחדות, אדרבה, נשים של פעם, הכבוד הכי גדול שהיית אומר עליה שהיא עיקר הבית. עיקר של בית. גמרא אומרת, אל תקרא לאשתי אלא ביתי. קח אותי הביתה, היה לוקח אותו לאשתו. זה ביתו של אדם. לכן זה לא בושה, נכון, לפעמים יש זוגות שהם שונים טיפה. אבל ברעיון, גבר זה שר החוץ, אישה זה שרת הפנים. שר הפנים. אישה זה בבית, לילדים, לדברים, גבר זה יותר בחוץ. לכן אל תחליף לתפקידים, צריך לזרוק זה וצא אתה.
זה חסד. הרמב"ם כותב אם אדם יכוון לפני שהוא מוציא את הזבל לחסד, כאילו בנה סוכה. הרי אני מכוון בעזרת השם חסד, חסד עם אשתי, חסד עם בני ביתי. גם לא יעשה מזה רעש. אתה רואה כיור, תשטוף, זה חסד. זה חסד של אמת. חסד של אמת. לא להבדיל חסד שאתה עושה והשם שלך מופיע 4 פעמים על ההיכל ו4 פעמים בשלטים. זה חסד, אבל זה לא חסד של אמת כמו שאתה עושה בבית עם אשתך והילדים. צדקה. צדקה. הצדקה מגיל 6, הילד שלך אצלך בתורת צדקה, אתם יודעים את זה? מגיל 6. איזה יופי שאתה עושה את צדקות. לכן שזה אחד הרב חזוני שרצה לחזק את האברכים שלו, נתן להם פתקים, אמר להם תראו זה יתומים ואלמנות, לפני פסח כולם צריכים להתנדב, לעזור. אמרו לו הרב עכשיו, סוגרים את הספרים. סגרו את הספרים, באו לרב, כל אחד קיבל כתובת, כל אחד פותח רואה את הכתובת של עצמו. אמרו לרב, הרב יש בלבול, אמר להם לא אין בלבול, גם הילדים שלכם והאישה שלכם בבית הם יתומים ואלמנות. גם הם צריכים עזרה בחג, לכו הביתה. זה לחנך את האדם. לא להיות בחוץ הכל ובבית כלום. אותו דבר גם אישה. פעם אישה הייתה מתארגנת, היה שואל אותה הילד, אמא, מתי הבא? היום אישה מתארגנת, שואלים אותה לאן את הולכת. למה? זה שאנשים נפגעים מזה, אומר לרב, לפני החתונה, השקיעה בעצמה, התחתנו, ברוך השם, כל יום אני בא הביתה, חולצה של דיסקונט, חולצה של בנק יהב, פעם אחת חולצה של מסיימים מסלול גבעתי 2011, ברוך הטיול שנתי לפעמים, זה מגוונים, זה לא טוב. אישה בבית צריכה הרי מה זה גורם? אני יש לכם שאלה פשוטה. גבר חכם, הוא רואה, תשמע, אני בא הביתה, הולך עם אשתי, אשתי לא מתאפרת. הולכים לאיזה אירוע, חברים שלי זה, פתאום מתאפרת. מה היא מראה? שאיפה חשוב לו יותר איך היא נראית? מול החברים שלי, לא מולי. חבר'ה, זה מובן, זה פשוט. זה מובן, זה פשוט. כמו האלה שמשקרות. אני אומר, חבר'ה, אני מדבר ככה, אל תכעסו עלי לפעמים שאני לוקח, אני אומר את האמת. כמו איזה אחת אומרת לך, למה את צריכה אינסטגרם? יש לך חבר, יש לך בן זוג, יש לך בעל. לא, זה בשבילי, זה לא באמת בשביל. כן, את צריכה לדעת איפה היית ומה אכלת. זה בשבילך התמונות. מה, את לא יודעת איפה היית? את צריכה תזכורת? אין לך אלבום בתמונות בפלאפון? שקר, עובדים על אנשים בעיניים. אדם צריך רק את הבית שלו. לכן אדם כל הזמן ישים לעצמו כמו הוקף. להיות מסודר, יש לי את האישה, את הילדים, קודם כל הם. אם הם מסודרים, הכל מסודר. אם אצלי בבית זה לא מסודר, כלום אצלי בחיים לא מתפקד. לכן אם ילד שלך צריך אותך, אין מנחה עכשיו, אין עכשיו כלום, אין שיעור. תלך תעזור לילד, אותו דבר אשתך. ואז אתה תראה שאישה כזאת, כל הזמן תדחוף את בעלה לתורה. כל הזמן. למה? היא רואה זה משתלם. אבל אם הבן אדם עם הזמן נהיה יותר גאוותן, והתורה מגדלת קוצים, והבן אדם הזה נהיה יותר רם מעלה, ופחות בבית, אז היא אומרת, תשמע, זה עדיף שהתורה הזאת, איך אומרים? או שהקדוש ברוך הוא באמת ייקח אותו עד הסוף, all in, כמו שאומרים, לפחות לא נשלם משכנתה. למה? יהיה החזרים מהביטוח חיים. החזרים מהביטוח חיים, עדיף, למה? זה קשה מאוד. מה זה עוגן? מה זה אישה עגונה? מה זה אישה עגונה? שבעלה משמש לה כמו עוגן. שהוא תקוע באדמה למטה, מושך אותה למטה, לא נותן לה לעלות למים לנשום. היא רוצה לעלות לנשום, לא, מושך אותה למטה, מעגן אותה. אז היום זה מושג של אנשים שלא מקבלות כתובה. כוונה גט. טוב, אבל יש אדם בבית. קשרת איזו אישה, לא, תשמע, אני קבעתי עם בעלי לצאת, הוא עייף. מחילה שאני אומר, מה זה עייף? יש לך זמן איכות פעם בשבוע, גם אם אתה תמות בדרך, אתה צריך לצאת מהבית. תמות. איך אתה יודע שהוא נוכל? אם היה לו ערב פוקר, גם היה אומר אני עייף. יום חמישי חתונה של חבר, גם אומר אני עייף. תמיד זה נופל רק על דברים משפחתיים. אף פעם זה לא נופל על חתונה של חבר טוב, אף פעם זה לא נופל על דברים, זה ברעיון, זה אותו דבר הפוך. אישה בבית, ריתחה, למה? ולמה? פתאום טלפון, רחלי, חיים איך התהפכת? זה טבע האדם. לכן צריך להכיר את זה, זה המטרה של השיעורים. שנכיר מה זה גבר, נכיר מה זה אישה. נתחיל, הרי מה זה שלום? שלום זה בין שני דברים אויבים, אתם מבינים את זה, נכון? בין מה למה עושים שלום? בין שני דברים שונים. אין שלום בשני דברים דומים, נכון? אין דבר כזה. לכן גם אתה ואשתך, שאתם צריכים שלום, זה כי אתם שונים. וטוב שככה שאתם שונים. שאתה שונה ממנה, זה אומר שאתה מתאים לה. לפעמים בדעה, לפעמים בדפוס, במחשבה, בחיים. זה חלק מהמציאות. זה טוב, כי זה מאזן אותה, היא מאזנת אותו. אבל אם לא עושה עבודה, מסכן הבן אדם הזה מה כתב? כותב עליו שהבן אדם הזה מסכן. לכן נקרא כמה מאמרים קטנים. למשל, תכף דוגמה. כתוב לנו כאן, עיקר תקוות האישה בעולמה, אומר הסטייפלר, שיהיה לה בעל שאוהב אותה. וכשהיא רואה שזה לא ככה, כמעט תקשיבו טוב מה אני קורא עכשיו, זה סטייפלר, הוא לא אומר מילים סתם. כמעט שקרוב הדבר אצלה לפיקוח נפש. עוד פעם, כמעט שקרוב הדבר אצלה לפיקוח נפש מרוב עצבונה. על היותה גלמודה כאלמנה בחייה.
זה האדם בבית, הוא כותב, שהוא לא מחמיא, שהוא לא מדבר, שהוא לא מפרגן, הוא מסכן את אשתו. זה פיקוח נפש, זה יושב לכאן. לא כמוך, אתה יוצא מהדלת, מה שוכח, למה אתה הולך לעבודה? זה לא אותו דבר. לכן אישה לעולם אינה יודעת שאתה מחבב אותה. שהיא חשובה לך, ושאתה מתגעגע אליה, היא תדע זאת, רק אם תאמר לה זאת בפירוש. זהו. אם לא תדבר את זה, היא לא תדע, אבל היא יודעת. אחד אמר לי, אני לא אומר לה שאני אוהב אותה, אז מה? למה? הוא אומר, אמרתי לה את זה בחתונה, אם יש שינוי אני אעדכן. מאז אנחנו לא צריך כל פעם. לא נכון, בבית היהודי לא ככה. אני שאלתי באיזה שיעור פעם אחת, מי אמר פעם אחרונה לאשתו שהוא אוהב אותה, אבל אמיתי, לא... אמיתי, אף אחד לא הרים את היד. אמרו לי, טוב, זה כי אתה עוד בשנים של הנישואים לפני 15, 16, 17 שנה. אמרתי, לא, זה בגלל שאתם חולי נפש. זה חולי נפש, כן, צריך לדעת את זה, חבר'ה, תבינו. בן אדם שלא נכנס הביתה ויודע לפרגן לאשתו, אישה שלא יודעת להגיד דברים טובים לבעלה, זה נקרא חולה נפש, זה גם חולי בנפש. חולה בנפש זה לא רק מדבר שטויות והולך תימוני ברחוב. זה גם שלא מבין מה המטרה בחיים. זה לא מבין מה המטרה בחיים. ולכן הוא כותב, נא להחמיא משני הצדדים. וזה דבר שעשוי ממש להפוך את החיים של הזוגיות לדבר של מלא אושר וסיפוק. תכף דוגמה. הייתי באיזה שיעור, אז האישה צעקה מעזרת נשים בתוך הבית. כן, אבל הרב, למה הגבר בבית לא עושה דברים? תגיד לו, כאילו הוא עוקץ את בעלה. אמרתי לה, למה? בלי לדעת את הסיפור. למה? כי בפעם האחרונה שהוא עשה, אשתו פתחה את הפה יותר מדי. ככה זה נכון? מחליף לתנורה, היא נכנסת הביתה, אני מלל אותו היום. משיח צריך לבוא היום. אני לא מאמינה, זה קרה סוף סוף. מתקשרת לאנשים, אני תעד את זה, עשית משהו בבית. זה בחיים לא יעשה יותר משהו בבית. בחיים. למה? נגמר הסיפור. אותו דבר אוכל. תעשי את האוכל, תעשי לאכול, עשה לאכול. אוכל. עכשיו היא מסתכלת מהצד, והאיש משתעל למחריש לראות אם השם הצליח דרכיו אם לא. היא עומדת מהצד, והוא אוכל וגורץ ובולס, מעם לועס, ברוך השם. לא פסיק גירסה מליסה. אוכל, טוב, אם חכה, איך אתה יודע שהפסדת במערכה? שהיא שואלת אותך, נו, איך יצא לי? קודם כל תדע שהפסדת, לא משנה איך יצאת אם לא טעים מה תגיד. מעכשיו מה תגיד ולא מעניין. קודם כל הפסדת. למה? לא הגבת ראשון. גם במלחמה לא פתחת ראשון, הפסדת. לפעמים. עוד דוגמה, אישה מסתפרת, אם אתה לא מזהה את זה, במיוחד נשים עם כיסוי ראש, שהיא בבית רק השיער לבעלה, אז היא אומרת לו, מה שונה בי? הוא אומר, לא יודע, אולי הפצע? לא יודע, מה שונה בי? איפה אני יודע מה שונה בך? לא יודע, אתה יודעים, יש עניין, יש בהלכה ברכה שיכולה לגרום לך להתגרש. איזה הלכה, איזה ברכה זאת? יש ברכה, אומרת הגמרא, על אישה יפה. איזה אדם שרואה אישה יפה, יש ברכה עליה. ברוך אתה השם שככה לא בעולמו. כן? אבל זה רק ברך על אישה מאוד מאוד משונה, מאוד מאוד אין את זה כמעט היום. לכן זהר, שלא תהיה במסעדה, תגיד, אשתך תעני אמין רגע. ברוך אתה השם. למה זה? תגמור. אז אחד אמר לי, הרב, התחתנתי עם אישה. אחרי כמה זמן אומרת לי, אתה יודע, אני עדיין מחכה. אז הוא אומר לה, למה? היא אומרת לו, אתה יודע, יש הלכה שצריך לברך על האישה, בכל זאת. לא היה לך מותר להסתכל אז, לא הכרת אותי אז. נו, הוא אומר לה, מה את רוצה? היא אומרת לו, שתברך. אמר לה, ברוך אתה השם דיין האמת. אמר, למה הבנתי מה קרה מאז? אז לא ידעתי באמת. זה דבר אחד. עוד הוא כותב, כבוד לאישה מתבטא בדיבור. על כן תשתדל להחמיא במילים טובות, וכן אישה לבעלה במילים טובות, ובזה מכבדים אחד את השנייה. ואין צריך לומר שהוא לא משרת אצלה ולא משרתת אצלו, ועל כן אין לו לבוא בדרישה על כלום. יש קורה הרבה פעמים שבן אדם הולך לעשות קפה, אפילו את הבהמה של חמת ציבורתך תאכיל אותה לפני שאתה אוכל. למה שאתה תאכל אתה תשכח. אתה תשכח. לכן האדם שבע, בחיים לא שואל אשתו אם היא רעבה. אבל אם הוא רעב, ישר הוא שואל אותה, מה רוצה לאכול? רוצים לאכול משהו? רעבה? למה הוא שואל? הוא רעב. זה ברוך השם, תדעו לכם, אנחנו הגברים פיתחנו דיאגנוזה מאוד מאוד פשוטה לחיים. תכף דוגמה. אישה אומרת לבעלה, כואב לי הראש. מה אומר הבעל הצדיק? יש אופטלגין במגירה של המטבח. אוקיי, בוא נעבור שלב שני. אני עייפה, תעלי לישון. אני רעבה, תאכלי. איזה, תשמע, עד שבאת עם הדיאגנוזה, הפרופסור, כאילו, אתה יודע, אני באמת חשבתי, תראה איזה נס שהתחתנתי, איזה טוב אלוקים. מה הייתי עושה היום כאישה עייפה אם לא אתה? מה היא רוצה בעצם להגיד לך? משהו אחר. רוצה להגיד לך, תשמע, אני טרחתי יום הרבה, אני גמורה מעייפות. לכן, אתה לא צריך להגיד לה, תקצין. הרב שמחה כהן כותב, תמיד תקצין. תגיד לה, איך לא תהיה עייפה עם כל מה שאתה עושה בבית שתהיה בריאה? אני לא יודע איך את עומדת על הרגליים בשעה כזאת. סכנה.
בואי נעשה לך זה, נראה אותה, לא, הכל בסדר, לא, תשמעי, זה לא ככה עובד, אני מחר נראה להם משהו. לא, אל תדאג, תירגע. הוא אומר לך, תשמע, נחתכתי. מה עושה הגאון? זה חתך זה לא חתך. אם היה חכם, איך שרואה את החתך, השם ישמור, בוא נלך למוקד החיות, אני אקרא לאמא שלי תחליף אותנו. לא, איזה מוקד החיות, מה פתאום? בואי מוקד החיות, תראי את החתך שלך. זה מקצין, היא לבד מורידה. אבל שהוא מזלזל, היא תדע לך, היא תשנא אותו. אומרת הגמרא, כל המטיל אימה יתרה בתוך ביתו, גם אשתו שונאת אותו, אפילו בני ביתו שונאים אותו. אותו דבר הפוך. אישה בבית כל הזמן פרצוף ככה, בעלה ישנא את המקום, ישנא את הבית. ישנא את הבית, חבר'ה, זה פשוט. בית שאין בו שמחת חיים, אם אין שמחת חיים, זה כמו מנורה ברכב, הנה אני בדרך לפה, נדלק לי מנורה של שמן. עכשיו אני יודע שברגע שאני יוצא מפה, אין לי סוע הביתה, אני עושה תחנת דלק, מחפש, תדלק, שם את השמן לאוטו ונגמר. בתקווה, אתה יודע שעד אז, המנוע ברוך השם משתף פעולה. אבל, אם עכשיו אני אגיד, תשמע, איזה מנורה קטנונית. גם באור אדום, זה הגזמה, תבוא צהוב, תבוא ירוק, אדום. אני לא מקבל את זה. אני לא עובד ככה. לא מנהג אבותינו. הולך הביתה, אין בעיה, יום, יומיים, 3, 4, לא נוציא מהפה אפילו. אבל מה? אומר קדוש ברוך הוא ככה בבית. אתה רואה נורת אזהרה. אתה בא, נכנס, אשתך חמוץ, יש אחד אומר, טוב, אם היא לא פותחת, אני לא אפתח. זאת אומרת, היא לא מגלה, אני לא שואל גם, למה? שלא נפתח את הסכר. עד לפעמים להשאיר את היד על החור, לא להוציא. לא טוב. למה? יש דבר שנקרא שתיקה רועמת, שהשתיקה יותר מסוכנת מהדיבור. ולכן אנחנו נדבר במהלך השיעורים מה זה ביקורת, ואיך אומרים ביקורת, ואיך עונים לביקורת, ואיך מקבלים ביקורת. כי אסור לענות לביקורת בביקורת. ואם אמרו לך ביקורת אמיתית, אל תחזיר כנגד ביקורת חדה. תמיד תקבל את מה שאני אמר קודם כל. זה דבר ראשון. עוד דבר שכתוב לנו, נראה לי אחד הבנות רוצה משהו לשתות. עוד משהו כתוב לנו, הנה כבר מתחיל ליישם, ברוך השם. ובתוך הבית מיישמים מהר. עוד כתוב, הוא כותב, בחברה המערבית אנשים סבורים בטעות שאין הבדלים בין גבר לאישה. ולכן קיימת תחרות הנובעת מהשוני וציפייה שיתנהג כמוני. אבל צריך לדעת שיש הבדל גדול בין גבר לאישה. האמת היא שאין הבדל ביכולות בין גבר לאישה, אלא בעניין הרגש. למשל, משבר ושבירת ציפיות. כן? שבירת ציפיות. אם נדע שהשני שונה, לא נצפה וגם לא נגיע למשבר. אם נדע שהבן זוג מוגבל ולכן אינו יכול לעשות פעולה מסוימת לאחר שעבר תאונה, לא נתקוף אותו על עשיית הפעולה, נכון? נכון? אז יש מוגבל פיזי ויש מוגבל רגשית. לכן אישה של עבדיל היא מוגבלת נפשית באותו רגע, יש לזה משהו שיושב עליה, אתה לא יכול לחוס עליה שהיא לא עושה משהו, כי אצלה זה פיזי. אצלה זה פיזי. ולכן מבנה הנפש הנשי הוא מבנה שיתופי, מבנה שמתאים לנישואים. מבנה הנפש הגברית הוא מבנה בודד. אין לו אישיות שיתופית בעוצמה שיש לה אישה. לכן ההבדל הוא במהות. אישה רוצה שותפות, גבר רוצה עצמאות. נכון? תסתדרי לבד, תגדילי ראש. אישה הפוך, אוהבת להתייעץ, אוהבת להתלבט, אוהבת לשמוע, תחליט לי אתה, מה אתה חושב. לכן הרבה פעמים אחד אומר לי הרב, אשתי שתהיה בריאה רב. היא לא חופרת, אבל היא מספרת לי מה עבר עליה היום ב6 שעות, ב6 שעות. לא מחסירה, ברוך השם. הוא אומר, היא מדברת איתי על טיול לחול, היא טסה לחול, הוא אומר הרב, 40 דקות היא מדברת איתי, עוד בנתב"ג עוד לא המריאה. 40 דקות היא בנתב"ג, היא לא המריאה בכלל. ועכשיו הוא אומר, מה הכי מסוכן? שהיא חופרת לי ברוורס. אמרתי לו, מה זה ברוורס? הוא אומר לי, תקשיב טוב. היא אומרת לי, תשמע, אני ישבתי בארומה בנתב"ג. אתה לא מאמין, מולנו, אני רואה את דנה. הסתכלת עליו, רגע, אתה יודע מי זו דנה? לפני 5 חודשים, היה מסיבת יום הולדת. מסכן, הוא אומר, זה רק הולך אחורה, תתקדמי. אנחנו ב10 לחודש, תגיעי לשם. תגיעי לנחיתה, מתי הגעת? זה אדם צריך להבין את הנפש. לכן יש כללים. גבר רוצה, תחתוך. אישה רוצה, תדבר. לכן גבר בא הביתה רוצה לסגור את היום. אישה באה הביתה רוצה לפתח את היום. זה להבין את המהות. אבל עדיין צריך להבין שכל הדבר הזה, כל הרעיון הזה, זה באמת החיים שלנו. אין לנו חיים אם לא אישה, ואין אישה חיים אם לא בעלה. אין בעולם בעל יותר טוב מבעלך, ואין בעולם אישה יותר טובה מאשתך. והכי חשוב, מה שאנשים לא מבינים, תכניסו את זה יותר טוב לראש. אין בעולם אמא לילדים יותר טובה מאשתך, ואין בעולם אבא טוב לילדים שלך יותר מבעלך. לא משנה מה תביאו, לא משנה מה תעשה, לא משנה מי תיקח, תחליף לאמא אי אפשר, אין.
הבאת ילדים לעולם, תהיה אחראי. תגדל אותם נכון. תוציא אותם מסודרים, שיבנו בתים יפים, שיבנו בתים נאמנים. הכל תלוי בך. ב10 אצבעות האלה, במחשבה הזאת, בפה הזה. לכן אתה בא לפה ללמוד, כי יש לנו אחריות, גם לי. אני בא לפה ללמוד, כי יש לנו אחריות. הנה, תראו אותי, אני כל היום לומד שלום בית. כל יום אני לומד שלום בית. למה? אם לא, אני אומר על עצמי, אם אני לא לומד יום שלום בית, אני נהיה בהמה. כי גבר במהות שלו נועד להיות בהמה. כל אדם, אפילו אישה, אם היא לא לומדת שלום בית, ישר כל אחד נהיה אגואיסט. כל אחד מושך לכיוון שלו. כל אחד מושך לכיוון שלו. לכן בית, ברעיון, זה עניין של עבודה. כמו שאמרנו, עיבוד. אתה לוקח פרת טמאה, הופך אותה לדבר קדוש בהיכל. גם בית טמא, בית רקוב, לא משנה מה תספרו לי. אני רקוב, אני ככה ולא הולך לי ורע לי ומר לי ולא יודע מה. סקור, זה עכשיו רקוב, אבל רקוב מוציא פירות. אם זה לא מרכיב, לא יהיה פירות. תצפה מהרקוב הזה שיצא פירות. יצא פירות מהרקוב הזה. היום הבאנו ברוך השם, הבאתי כללים פה לשלום בית, לבית היהודי. היום אמרנו קצת מלמעלה, לא ירדנו יותר מדי לפרטים. השתדלנו להקיף נושאים ככה בגדול, קצת קומץ מכל דבר, קומץ על יד הרבה. לכן גם השיעורים הבאים אנחנו יותר נפרט נושאים ספציפיים. נגיד יום אחד ביקורות, יום אחד נדבר על דיבור ביניהם, לפעמים נדבר על טהרת הבית, לא על ההלכות עצמם, אלא על הרעיון המהותי ביניהם. כל מיני דברים שאני חושב שעוד פעם, זה רעיון, אני אומר לכם, השיעור הזה פה, זה נחת רוח להשם וזה שיעור גדול. לא בגלל מגיד השיעור, בגלל מגיעי השיעור. כשאדם מגיע לשיעור כזה, זה מראה לבורא עולם, אני באתי לתקן. ותדע לך שפיתחו לי כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של עולם, והבא להתאר מסעים אותו. ומי שיושב פה ביודעין שיזכה לשלום בית. ושלום בית זה לא איזה שלום בית, זה כיף לבוא הביתה. אז אתה נכנס אצלו בשישי בצהריים, אתה רוצה להיות כמוהו. אתה רואה את הבית, איזה כיף, שירי שבת, ומחי על השולחן, והוא צוחק, ואשתו, והילדים. זה לא מראים בסרטים, זה אצלנו בבית צריך להיות. אסור שבית יהיה מת, צריך שבית יחיה. ובית חי בזכות האנשים ששם. זכות האנשים ששם הוא חי. יש עליות, יש מורדות, אבל צריך להכניס חיים. זו המטרה של השיעור. מי שיושב פה בשיעור הזה, פשוט לי שיזכה לזה. למה? א', הוא בא בשביל לשמוע, לא באנו בשביל לחשוב שאנחנו מושלם. מי שפה לא מרגיש מושלם, גם אני לא מרגיש מושלם. אם הייתי מרגיש מושלם, לא הייתי מדבר על הנושאים האלה. לכן אני אומר עוד הפעם, באים לשמוע ולהתחזק ביחד, זה דבר ראשון. דבר שני, מאוד חשוב, שאמרנו, כל אחד יוצא מכאן, לא צריך לחשוב מה אשתי יכולה ליישם. זה טעות. צריך לחשוב מה אני יכול ליישם. מה אני מיישם מהשיעור. ואפילו אשתך פה איתך, אני אמרתי לאנשים, תעשו את זה מפגש זוגי. תבוא איתה לפה, מפה תאכול איתה גלידה, לך תצא למסעדה, תעשה את זה ערב זוגי. אדם חייב פעם בשבוע לפחות עם אשתו בחוץ. אם לא, זה סכנת נפשות. צריך לפרוק, צריך ללכת, צריך לדבר. זה אחלה מקום לצאת אליו, אבל מה? ידע לו, יצאת מפה, אפשר לדבר על נושאים, אבל אף פעם לא לחשוב עוד הפעם. איזה מזל שהרב אמר את זה, עכשיו היא שמעה את זה, אני רגוע. זה לא טוב, תמיד תחפש מה אני שמעתי, מה אני צריך לשנות. לא מה הצד השני שמע, מה הוא אמור לשנות. טוב, בעזרת השם קודם כל אנחנו, היום רציתי ממש להשאיר זמן לשאלות, אבל חשוב לי ככה להקיף. אם יש איזו שאלה קריטית עכשיו, אנחנו בזריזות נענה, כי גם עכשיו מתחיל פה שיעור, נכון? הרגע. אז ברוך השם, אנחנו רוצים, אנחנו בלי נדר נעשה גם שבוע הבא, אמרתי לשחר הצדיק, נעשה פה תיבה. אנחנו בלי נדר ניתן אפשרות לשים את השאלות לפני השיעור, כדי שאפשר להתייחס בסוף. הקונספט תהיה בלי נדר לשבוע הבא, מ-8 עד 8:45, דברי תורה ומוסר על הרעיון השבועי. כן, ממש חשוב להגיע בזמן, היום התחלנו בזמן. ברוך השם, השיעורים פה, אנחנו לא כותבים 8 בשביל להגיע 8:30, כותבים 8 בשביל להתחיל ב8. באמת, אז ככה שלהשתדל מאוד לבוא לפה, ואני אומר לכם עוד הפעם, שהמקדימון לשיעור של השלום בית זה מי שיכול לבוא יום שני, השיעורי אמונה שאנחנו עושים פה, שאני חושב שמי שלומד אמונה, השיעורי שלום בית כבר זורמים לו בגרון כל כך חלק, זה כמו אחרי שאתה שותה משהו חריף, אתה מעביר פתאום איזה משהו אחרי, זה משהו ככה, קולה, משהו מתוק, זה עובר הרבה יותר נעים. למה? אחרי החריפות עובר המתוק. לכן לפעמים השיעור של השלום בית זה בא אחרי אמונה, זה עובר חלק. לכן בלי לשיעור הבא, מי שאלו שאלות, אנחנו נשאיר זמן מיוחד. ולכן אני אומר עוד הפעם, זה לא הרצאה. המטרה שלנו גם הייתה ששחר הצדיק, זה יהיה משהו שיתופי. לכן בחצי שעה האחרונה אנחנו ניתן אפשרות שאנשים ידברו. כמובן, לא כדאי לשתף דברים אישיים. מי שרוצה ברמה האישית, מהגברים, אני ברעיון ברוך השם, מי שרוצה לפנות, ישתדל רק דרך הבעל, דרך הגברים, לא בצורה שלא יצא מצב שככה אין, זה לא מטרה לעשות שיעור ייעוץ, המטרה זה לעשות שיעור, ואחרי זה בסוף שאלות אנונימיות מי שזקוק, המטרה היא לעשות את זה בצורה משלמת, שיהיה לנו חשק, שיהיה חשק לבוא, חשק לשמוע, וחשק להמשיך. לכן אני אומר עוד הפעם, תהפוך את השיעור הזה להצגה, ולא למופע כאב. לא שמעת, ראית, מי ירצה לבוא לשיעור כזה עוד פעם? מה, באים להוכיח אותי? באים להראות לי שאני רע? לא.
אנחנו באים בסך הכל לשדרג על הקיים, שנחיה יותר טוב. לכן שבוע הבא בלי נדר, אנחנו נמשיך ונגדיל ועוד הפעם אשרי השחר הצדיק, אשרי הגברת שככה דאגה, וברוך השם נתנה את המנדט, כמו שאומרים, אם זה אפילו את הרעיון, את הדחיפה, לפעמים זה זמן, אתם יודעים, בן אדם עושה פה דברים, זה זמן. לפעמים אנחנו באים, אני בשמונה, אני לא יודע איך השולחן מסודר, מי שם מפה, מי שם את זה פה, מי סדר את המחיצה, יש פה עבודה. לכן א', תמיד אדם ישתדל שיהיה לו חלק בדבר. אל תחכה שישאלו אותך. לך, תשאל לבד, מה צריך? מה צריך לעשות? להקל. זה נקרא שותפות. שותפות זה בכל מקום, לא רק בזוגיות. לכן, פה זה מתחיל. כשאתה עושה לאחרים, אתה מקבל כל ראשון. ואז בעזרת השם גם מתוך הבית זה נהיה. לכן, בלי נדר, מי שרוצה גם שיעשה הטבה. יביא אחרים איתו. תביא חבר, תביא לשמוע, תאמינו לי, זה לא, אין לי פה שום אינטרס. פשוט שלבורא עולם יהיה נחת רוח. כי כשבית יש בו שמחה, יש בו הכל. כולם רוצים פרנסה. פה לומדים איך לקבל פרנסה. אם הייתי קורא לשיעור איך להתעשר, כולם היו באים. היה פה 200 איש. זה, תדעו לכם, שלום בית צריך לכתוב בסוגריים איך להתעשר. בית שיש בו שם, גם לאישה אני אומר את זה, פחות תקפידי, יזרום הרבה יותר טוב בבית. פחות פרצופים, יזרום הרבה יותר טוב. גבר, פחות תצייר, אתה תראה דברים ילכו לך חלק. זה מובטח, זה לא אני עוד הפעם, זה כתוב, זה מעוגן. בעזרת השם, אנחנו נתראה שבוע הבא. ובעזרת השם לחזק את עצמנו שהקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו ומאוד נתפלל על זה. נתפלל יום, ובעזרת השם בלי נדר לקראת סוף אנחנו לא אומרים סוף, אבל הכוונה אחרי שנסיים טיפה את הנושא של שלום בית, אין לסיים אותו, אפשר לדבר על זה שנים. אבל אנחנו גם נשלב כל כמה שיעורים בענייני חינוך ילדים. גם חינוך ילדים, יש הרבה שאלות אני בטוח בחינוך ילדים, ואיך ולמה וכמה ומה, אז גם זה קשור, אז אנחנו נשלב בשיעורים גם הרבה דברים בחינוך ילדים, עוד הפעם מתוך רצון לתקן דברים בעודם מתאבים. לא אחרי שסגרנו כבר את העניין, להתחיל לחשוב איך עכשיו מחזירים עץ עקום להתיישר. שבזאת השם דברי תורה שאמרנו בשיעור, יהיה להצלחת ספר רפאל בן אורית וירון בן פרח, שהקדוש ברוך הוא יצליח אותם בכל מעשי ידיהם, להבדיל נשמת אליאס בן ג'ורג'יה, וגם אבי שלום בן מזל, רוח אדוני תמחה בגן עדן, וגם להבדיל להצלחת כל יושבי השיעור הזה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם בבתים הגונים, בזכייה בעזרת השם בשלום בית אמיתי, בעזרת השם בהצלחה בילדים, נחת רוח מכל יוצא חלציהם, עשירות גדולה, ברכה והצלחה, בריאות איתנה, כן יהי רצון לומר אמן. לנאום בתורה בעזרת השם רפואה. רפואת שמחה בת סולטן. לרפואת שמחה בת סולטנה. רגע, עוד דקה, לרפואה יש עוד משהו? בעזרת השם הפגש ברוך הוא הרבה יותר מכל ים. תן להם בעזרת השם הצלחה וסייעתא דשמיא בכל מסעדיהם. יקים אותם מכל ים במראה כן רצון לומר אמן. להבדיל נשמת יהודה בן דניאל. אברהם בן שמחה. שמעון בן רוזה. איך? משה מוריס בן תמר. יעקב בן רבקה. איך? משה מסעוד בן? מנשה נסו בן נזמה? תמיר בן אלמוג. ניסים בן מסעודה. רוח אדוני תכף בגן עדן. אנחנו ניסים השם בן רצון ונאמר אמן. אחרי השם אנחנו נאמר קדיש על ישראל ונתראה בעזרת השם יום שני או יום שלישי, מי שמגיע לשיעור שלה. שלום בית, ברוך אדוני ולרב אחד שאומר רצה הקדוש ברוך הוא כל ישראל לפי כך ירבה להם תורה מזאת שנאמר אדוני חפץ למען תשמעו דין תורה ויאדיר. אמן. אמן. יש ברבה בברכה לנו מעלי רב. אמן. אמן.